אם הם ישאלו אותך, אמא, מאיפה אנחנו? חצ'פורי אני אעביר להם. כן, זה, יש זהו, אחד שטוב חצ'פורי בזה. אתם תעשו, הנה בבקשה, חצ'פורי זה גם מורשת. חצ'פורי אני אעשה, זהו. כן, חצ'פורי זהו, גם זה דבר אני היחידי. יכולה לעשות חצ'פורי וזהו, וצ'יפורי כאילו, וחינקלי. וחינקלי. וזהו. אוקיי, בסדר, גם זה טוב. גם זה... וצ'וצ'חלה. מה זה? למה שמה? הם כוזבים? בסדר, תראי, זו תשובה, את מבינה? כי כל אחד נתן את התשובה שלו, זה בלי כסף. בטח שכן, מה... נו, לא, זה כן קצבה סבירה, אתה יודע, להטיל אותה אחרי זה. זה בסדר, לא הבית שלי, לא אכפת לי. נו. מה אני משנה את תשובתי לישראלית גוזים בשביל לאזן את העניין. תראי, אני לא רוצה שתעשני את זה בשבילי, לא בשביל אף אחד אחר. אני רוצה שתגידי מה שאת מרגישה, מבינה? מה המטרה של הסרט הזה? מה זה? מה המטרה של הסרט הזה? פשוט להראות מה ההבדל בין הדורות. ומי רואה את זה אחר כך? לא יודע. אם אני אעשה מזה סרט, אם אני אחתוך אותו... תרים קצת? לא חשוב. זה אותו זה. זה ילדה יפה הזאת. טוב, אני סיימתי לדבר. נו, תגידי, נו. זהו? בשביל זה... אני מצטערת שבשביל זה פתחת אותו. גם אני. ברגע הזה גם...